תפסה אותי. מה פתאום, אני ראית איתה, היא הייתה פה. אבל עכשיו היא פה. היא בכלל לא הלכה לשם. הנה היא, כן. הנה היא פה. לא, תזדגל לי. איפה היא? הייתה פה עכשיו. היא פה. מה את עושה שם, תגידי לי? מה את עושה שם, אני אמרת לך לא ללכת למתן, נכון? תזבי אותו מהר. למה נחדילה? מה, עכשיו איתי, היא לא תלך אליך יותר, היא פסיכה, גמרנו. היא אמרה שהיא לא הולכת יותר והיא לא תעשה לך כלום יותר. היא תפסה אותי. מה פתאום? כן, תסתכל. היא פה, אני ראיתי. אני ראיתי, היא פה. היא לא תסתכל לפה. כן, נו. נו, תסתכל. היא הבטיחה לי שהיא לא תתפוס אותך יותר. אבל היא כן תופסת. באמת? כן. איפה היא? תראה לי. יו, באמת תפסה אותך. כמה פעמים אני אמרתי לך לא לתפוס את מתן? כמה? תעזבי אותו מהר לפני שתקבלי העונש. מהר לעזב אותו? אני אעזבה, זהו. יותר אני אשים אותה פה בבית סוהר שהיא לא תוכל לצאת יותר, גמרנו. ואני זהו. הולך. לאן אתה הולך? לשחות? לשחק כדורגל. אבא, בוא!